הנשימה האחרונה היא היצירה האחרונה. חייב להדביק את הזמן, את הקצב המהיר של הקדמה המתועסת, המנוונת. תקשורת אומנים. תקשורת אומנים. טירוף. אין זמן, הכל נגמר. אין זמן, הכל נגמר. הכל נגמר. בלתי אפשרי לזייף את זה. זה אומנות שאי אפשר לזייף. ואן גוך, רמברנדט, כולם היה אפשר לזייף. את כולם. נכון או לא? זמן נשימה אחד, בלתי ניתן לזיוף. יש פה קונפליקט אחד גדול בין האומן שרוצה לצייר ובין השורד שנחנק ורוצה לנשום. אותו לא מעניין מהיצירה, הוא רוצה רק לנשום. כי הוא הולך לקח פעם אחת אוויר. הוא אומר, מה פעם הבאה? מתי אני אנשום עוד פעם? לאומן, לא מעניין אותו מה שורד. תודה רבה לאמיליו מונרינר, שהוא גם אומן טוטלי. אני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור שלו, הוא גם איזה סוג של בן אדם טוטלי, אבל אצלו זה לא רק פקה פקה, אלא ממש מחויבות בגוף, אבל כך אני חושב נגיד לו טוטלי. אנשים כאלה גורמים לי לקנא. האמנות שלי מתקבלת באופן טוטלי במצב העכשווי של התחממות, כדור הארץ, זיהום, הרס. האומן לוקח פעם אחת אוויר לריאות ומתחיל לצייר באטרף. הוא מכין את הכל כמו לפני מלחמה, מברשות, הצבעים, הכל. ברגע שנגמר האוויר של אותה נשימה, נגמרת היצירה. אין לגרוע ואין להוסיף, כשם שאי אפשר להחיות את המת. זמן נשימה אחד עם מחאה והתראה. נשאר רק להחליט דבר אחד, מה אנחנו עושים בנשימה הבאה של המין האנושי? זה תלוי בנו. אני עדיין לא יודע מה אני עושה בכלל.
תרים, תרים. זה הביג בוס, נכון נתת או לא? אישור? נתן אישור. נתתי אישור. זה סימן טוב. איסה, תעשה לי טובה. אמרת בסדר, אל תסתכל על הסדק יותר מדי מקרוב. הופה, הוא מתרומם! זה סמל. זה סימנים קיבלנו. האג'נדה הזאת, כמו שאמרנו, תיכנס לתוך הראש של הפסל ותיבטן, והיא תהיה עדות לאנרגיה שכולנו אומרים יש מה לעשות, ואנחנו לא יכולים לקחת אותה כמובן מאליו את החיים הצרכניים והכימיים הקטנניים האלה. תודה רבה לכולכם. זהו, אני חושב שהוא אומר, אתה קולט? הנגיעה סלק, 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 טק, זה כמו מוזיקה. טק, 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 זה אני שמה, אני בקטע מוזיקלי בכלל, אני כולי זורם, ואל תשכחו שכשאני לא נושם, אני באקסטאזה. לגמרי. אם זמן זה נשימה, נשאר לנו רק זמן נשימה אחת ליצור, לחיות. זאת הנשימה שהמין האנושי עכשיו נמצא בה. הזמן הנשימה הזה שיש לו להציל את התחממות כדור הארץ, את כל הקטסטרופות העתידניות הקרובות שהולכות להיות לנו. זמן נשימה אחת לאהבה ושלום עכשיו! זה למען השלום, אני נותן את הנשימה הזאת למען השלום. Imagine there's no heaven. It's easy if you try.